תחת התקפה, מיכה מעביר את זה מצוין, והנה בשלישי! יונה עם הכדור, 2-1 לה, שחקן פחות, היא רק תוקפת. ואתה מפקיע את השער השלישי! הכדור הזה לעברו של קני, קני מצליח להשתלט, קני אל החמישי, וזה... ועכשיו כדור נהדר לפטריק טועמאסי, זה השוויון! חייב לראות אותו, הנה הוא רואה אותו, ועכשיו מוזי לא יחמיץ! זה יהיה שער של בית"ר ירושלים! קני כובש! כדור טוב, כדור גדול, והנה שער השוויון! סייף מאבד, זה יכול לעלות ביוקר, כי ירדן שועה עם הכדור, והנה 1-1! ג'ורג' משאיר את זה עכשיו, ועכשיו בית"ר ירושלים יוצאת קדימה, מצד ימין זהו קני, כדור מצוין לעברו של קני, קני! אפשר לומר שהוא כנראה